לוחמי חטיבת המילואים 551 נלחמים בשטח כבר מיום שבת. הלוחמים והמפקדים נלחמים בחירוף נפש ובגבורה וחותרים למגע עם אויב בהתקלויות מטווח קצר לצד חילוץ פצועים תחת אש מאזורים מורכבים. אנחנו נמשיך להגן על תושבי העוטף המדהימים ועל מדינת ישראל ונילחם עד מתי שצריך. אני גאה לפקד על החטיבה הזאת וגאה בלוחמי המילואים שלנו. מהטובים ביותר שיש בצה"ל. אני סומך עליכם ובוטח בכל חייל וחייל. 2, תהיו איתי. אנחנו נכנסים ואנחנו ננצח. פלוגות גיבל, קדימה! קדימה! תקלו, מזהים את הבית ספר? משמאל ישר לבן פה יש. שם כל הציוד שלנו עכשיו מגיע, כל אחד חובר לתיק לואו שלו ואנחנו עושים חצי כתיב של ציוד, יש? יאללה בוא. כמו שהיה 11 בבוקר, עד היום, הוא אחורה לפני 4-6 שעות, היינו בכפר עזה, הייתה שם לחימה משמעותית מאוד. אנחנו, גדוד 202 הרג שם, לפחות ממה שספרנו בידיים, במינימום 20 מחבלים. בהתקלויות פייס טו פייס, רימונים, פלאוים, אש. מעבר לזה מתו שם עוד הרבה מחבלים בנסיבות כאלה ואחרות. תיארנו את רוב היישוב הזה מאויב, וחטיבה 55 החליפה אותנו. לוחמי מילואים, חבר'ה מדהימים. ועלינו להשיב את המצב חזרה לקדמותו, ולהעביר את המלחמה למגרש שלהם, ואנחנו נעשה את זה. עשינו את זה עכשיו לפני כמה שעות, ואנחנו נעשה את זה בכל העוטף. סדיר, מילואים, לא משנה מי, כולם ביחד. ואני אומר לכם שהם לא יצטערו עליהם שהם תכננו את הפעולה הזאת, הם יצטערו עליהם שהם בכלל נולדו. אז יש לא מעט מהם שכבר השארנו להירקב בתוך כפר עזה, והם נרכבים טוב טוב, בדקנו את זה גם לפני שהלכנו. ויש כאלה שאנחנו נפגוש עוד כמה שעות החל מהיום, והם יצטערו עליהם שהבורא יביא אותם לחיים. כמה זמן? אין לי מושג. אני מקווה כמה שיותר מחבלים שנוכל לחסל מבחינתי מבורך. שרק ישחררו את הגדוד ויתנו לו להרוג אויב. אני אומר לכם, היינו בתוך כפר עזה 50 ומשהו לוחמים של הגדוד. עוצמה מטורפת, התקלויות פנים מול פנים, שגם אני חוויתי פעם ראשונה, חוויתי לא מעט התקלויות, אבל התקלויות כאלה, כל המ"פים היו פה בפנים ונלחמו. יש לכם מפקדים הטובים שאני ראיתי. עומדים מול אש, מול פתחים, רימונים, אש בלא סבירה, מצליחים להיכנס פנימה ולהרוג אוהב וגם לוודא עליו הריגה בסדר. אז תהיו גאים במפקדים שלכם שהולכים להוביל אתכם בלחימה, סמכו אחד על השני, תזכרו שזה הרגע שבלשמו התאמנתם והתגייסתם, תזכרו שעם ישראל סומך עלינו ואף אחד לא יכול לעשות את זה חוץ מאיתנו. שהם יפגשו גדוד 202 הם הולכים לבכות על היום שהם נולדו.